אני רציתי לבוא לדבר היום, כי אני כועסת. לא לדאוג, כועסת לא במובן האלים, אבל כועסת זה עדיף על מאוכזבת, עדיף על ממורמרת שגם הייתי. אחרי שהגחתי מהמרמור, נכנסתי לדיכאון, והדיכאון בדרך כלל מלווה ככה באפתיות וחוסר אכפתיות ממה שקורה מסביב. אז עדיף כבר להיות כועסת ולקום ולעשות משהו, נכון? ולמה אני כועסת? אני כועסת כי אין בי סובלנות בכלל לאוזלת יד. מילא אם זה היה אוזלת יד מטעם מגבלה או מום מודד או משהו, אתם יודעים. אבל אוזלת יד מתוך משחקי אגו, מתוך עקשנות ילדותית, מתוך זלזול בי, בכם, בכולנו, מתוך אטימות, זה כבר משהו אחר. כשאומרים לי שאין כסף לסל תרופות, לחינוך, לקשישים, ואז משקיעים מיליונים, אבל מיליונים בהתנחלויות על אדמות שלא של המדינה, אז זה נקרא להעליב לי את האינטליגנציה, וכשזה מגיע לאינטליגנציה שלי אני מאוד רגישה. כשיש מנהיגים מגלומנים, שבמקום להתעסק בפתרון בעיות קיומיות דוחקות, במצב פוליטי ומדיני רעוע מאוד, צועקים לנו, תסתכלו, ציפור, ומצביעים על האויב הבא. העיקר שיהיה כמה שיותר רחוק מתיקי השקעות שלהם, כן? זה מרתיח אותי. תודה. תארו לכם מצב הזוי, הזוי שכזה, שמחר בבוקר נגיד באוזבקיסטן, מתעוררים ומחליטים שלישראל אסור שיהיה כור בדימונה. כור כזה שהמדינה הזאת גם מכחישה בדיוק כפי שמכחישה אותו איראן, אגב. לא הייתם חושבים שזו חוצפה? המנהיגים פה צריכים להתחיל להסתכל במראה, להבין שמה שהם זורעים, הם, אנחנו קוצרים. שיפסיקו עם פעלולי הקוסמות והזיקוקים ומסכי האשן, ובעיקר שיפסיקו לזרוע היסטריה ובהלה ולחרחר מלחמות. בעניין פלסטין. בעניין פלסטין כל הזמן מנסים למכור שאין פרטנר. אין עם מי לדבר. הסכסוך הזה מצטייר כבר כמבוי סתום שאין לו פתרון. באמת? ידעו יפה מאוד לדבר עם חמאס כשהיה צורך לשאת ולתת על חייו המסכנים של החייל החטוף גלעד שליט. כשהיה צורך הסתבר שיש איך. מישהו כנראה כן ענה לטלפון שמה, או לאימייל, או לפקס, או ליונת הדואר. כנראה שכן היה עם מי לדבר. אז למה לא להמשיך לדבר? על עוד עניינים לוחצים לא פחות. אני רוצה לבקש מכם ככה תרגיל של דמיון מודרך. לקחת צעד אחורה. לנסות להתנתק מהריאקציות הרגשיות המותנות של כולנו, גם שלי. בואו ננסה לתפוס איזה מבט עילי על מצבנו, הסתכלות ממעוף הציפור, אם אתם רוצים. נרחף מעל מסכי האשן שיוצרים לנו הפוליטיקאים וננסה לראות את הסיטואציה בפרופורציה קצת אחרת. פה למטה מנסים להחדיר בנו את התחושה שהכל תקוע, שאין עם מי לדבר, שכולם באים עלינו לחלותינו ולכן כדאי להקדים ולחלותם. אנחנו מרגישים שאין מוצא, שזה מסובך מדי, ושככה זה, שלהם כל צד אומר לשני, על השני, לא אכפת מהילדים שלהם כמו שלנו אכפת. והם, כל צד מצביע על השני, שולחים את הילדים שלהם למות, מה זה בקלות? והם כנראה לא מבינים חוץ מכוח. באמת תחושה של מבוי סתום. אז אני רוצה להכניס אותנו לפרופורציה. לפני 64 שנים בלבד, רק 64 שנים, כשהוקמה המדינה הזאת, בסוף מלחמת העולם השנייה, מישהו יכל לתאר לעצמו די-ג'ייז ישראלים, יהודים, מרקידים, גרמנים, ארים בברלין? אחרי השואה? אחרי 6 מיליון שישראלים תיירים עושים שופינג בפוטסדם? אז מבלי להמעיט בערך התסבוכת הישראלית הפלסטינית, אני שואלת, באמת? באמת המצב פה כל כך אבוד? מה, באמת אין פתרון? במלחמת העולם השנייה באירופה נהרגו בין 60 ל-75 מיליון איש, תלוי את מי אתם שואלים. בין 60 ל-75 מיליון איש. היום אין גבולות באירופה. אז שוב אני שואלת, באמת? כל כך מסובך פה? ההיסטוריה הוכיחה שכשרוצים, כשמגיעים מים עד נפש במלוא מובן המילה, או כשהם מוצאים את האינטרס הנכון, אנשים ידעו איך לסיים סכסוכים. אז מה המסקנה שלי חייבת להיות לגבי האזור שלנו? אולי שפשוט נוח לנו ככה. בשני הצדדים, נוח, בקורבנות, במסכנות. אוהבי אנדרטות וסיפורי גבורה, אנחנו בשני הצדדים, מקדשי מוות הרבה יותר מאשר חיים. אז בואו נודע בזה. האמת פשוטה, ערומה. אם היינו רוצים, היינו מוצאים, ולכן כנראה המסקנה שאנחנו לא רוצים.
האם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להתבחין ולהתמסכל. אם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להעמיד פנים שאנחנו רוצים כל כך והם לא. משחקי ארגז חול של גן חובה, אני קוראת לזה. אמרה, הוא התחיל, לא, הוא התחיל, הוא לקח לי, אכל לי, שתה לי. לא, אני לקחתי לו ושתיתי לו, כי הוא שתה לי ואכל לי, בלי שיהיה לנו עמוד שדרה להפסיק את המשחק המטומטם הזה. הקיפאון, מסקנה שלי, הקיפאון הוא לא רק אשמתם של הפוליטיקאים, אלא אשמתו של כל אחד ואחד מאיתנו, מכם, שמאמין לזה שהוא עשה הכל. הכל. הוא נתן הכל, הכל. נתנו. מה לא נתנו? באמת? באמת עשינו הכל? הכל?